חברים יקרים, שלום לכם. אנחנו בתוכנית מה אתם הייתם עושים. הסיטואציה הבאה, חן שלנו מגלה שהוא מתעלף. חברים, בואו נראה מה יש לאנשים להגיב על זה. הנה אנחנו רואים איש עובר ובוחר להתעלם. חן שלנו נשאר ללא עזרה. חן, תמשיך לעשות את ההצגה הזאת, אולי מישהו יועיל בטובו לעזור לך. באה הגברת עם תינוק, רואה את חן, בוחרת להגיד לו פרחח ולהתעלם. שימו לב, 90% מהאנשים שראינו בחרו להתעלם מחן המסכן שלנו שבתוכנית שלנו. הנה עוד בחור, אני רואה אותו בדרך, אולי הוא יעזור לחן. אנחנו רואים את הילד, אולי זה יבחין. הנה הוא מבחין בחן, חברים. הוא עוזר לחן. שימו לב איזה בחור קסם. הנה הוא עוזר לכן. שימו לב, הוא בוטה... אני חייב לגשת על האיש הזה. קראו לאמבולנס. שלום לך איש יקר, תרשה לי. הסיטואציה שהייתה פה לא אמיתית. חן שלנו הוא שחקן. אנחנו בתוכנית מה אתם הייתם עושים. כל הכבוד לך שבחרת לא להתעלם ולעזור לכן הפצוע. תודה רבה לך, וניפגש בתוכנית הבאה. אני אוהב אותך, חן.